רשת גימל, הבית של המוסיקה הישראלית. לפני השעה 8, אנחנו עכשיו עם פינת החלון האחורי, חוקר המוזיקה דודי פטימר, שלום. שלום אופרה, מה שלומך? נהדר, יופי. מה הבאת לנו היום? כן, אז מה ששמענו זה גשם יורד, זה היה, איך אמרו פעם, שלאגר. בסוף שנות ה-60. מדובר בשיר של להקת הברושים. להקה שמנתה ארבעה חברים, מיכל זרחי, מרגרית מלחם, אהוד כהן, שהוא יזם וייסד את הלהקה, ובחור צעיר בשם רפי ג'אנה, שלימים הפך להיות רפי גינת. וואלה. כן. הרביעייה הזאת פעלה שנה אחת בלבד, בין 68-69, והייתה אמורה להיות גרסה של The Four Aces, רביעייה ווקלית שפעלה בשנות ה-50, אמריקאית כזאת, ומנהל הלהקה ויוצר שירה היה יהודה כרמל, שזה אחד מפזמוני הרוק הראשונים. הוא יצר את או ילדונת של בצלאל יונגרייז, או הילד והסב לצדוק סביר, כל מיני פזמונים כאלה של פופ שנות ה-50. והלהקה הוציאה למעשה שני תקליטונים שהפכו במרוצת השנים לפריטי אספנות יקרים, נגיד 400 שקל לתקליטון. כן, כי זה לא יצא על דיסק וזה יצא בעותקים ספורים. את רפי גינת אנחנו מכירים היום, אבל מה קורה? מה קרה עם שאר חברי הלהקה? חברי הלהקה פרשו למעשה, חוץ מיהוד כהן שהוא עדיין מופיע בשירים, את יודעת, שירה בציבור ושירים שהוא יצר, כל מיני כאלה, ברחבי הארץ. ולמעשה אני מת לשמוע אם יהיה איחוד מהמציאה הזאת, זה חדש מגניב, את יודעת. מה, זה משהו אפשרי? לדעתי כן, את יודעת, היו כל מיני ייחודים כאלה פה ושם. לא של הלהקה הזאת, אבל זה יכול להיות מגניב, לאחד רביעייה שאולי 50 שנה לא שרו ביחד, ופתאום תראו איזה שיר שהיה להיט בתקופה ההיא ספציפית. יאללה, דודי, תרים את זה. אני ארים, אני ארים. עכשיו אנחנו נשמע את פגישה בדיזינגוף, שזה גם היה סוג של שיר שהושמע ברדיו באותם זמנים, שיר די הומוריסטי. להקת הברושים. יופי, דודי פטימר, תודה רבה. תודה לך, אופה. נציץ לתוך הסיט ונחזור שנית, נחשב בקליפורניון ונוחל, ואם עדיין לא נעבור על התקציב נלך לסרט באסתרות אל אביב, ואם נרבה לצאת כאן נפקדים עם אוהבים, אז היום יהיה עוד בודדים. להקת הברושים, אנחנו מתקרבים לסיום השעה הזו. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תודה רבה ליוסי כסיף העורך, גיא זגרון על הביצוע הטכני, אני אופרה הלחמי. אנחנו נשמע פה גם מחר בשעה 19:00 מופע הרדיו.
השבוע עם הזמרת בטי פבלו, אלבום חדש של האלבום שנקרא בדלת הראשית, מתוכו נשמע לסיום כמה צלילים מתוך אינטואיציה חזקה.